כל הקבוצות הגדולות, למעט ביתר ירושלים, זוהמות ההחלטה הזאת. הן נעזרות גם בתמיכה של ההתאחדות לכדורגל, שאומרת, שאומרת שמדובר בהחלטה חד צדדית של שר הספורט חילי טרופר ושל שר הספורט. ברוכים הבאים לסמי עופר, גבירותיי ורבותיי, ליגת הבורסה לנערות הערך, מחזור 27. זהו המחזור הראשון בפלייאוף העליון. מכבי חיפה מארחת את הפועל תל אביב, שתהיה היום ללא עמרי אלטמן, שבסופק גדול היה לקראת המשחק הזה, ובסוף הוא לא כשיר לשחק. וופא הודיע על סדרה של תקנות חדשות שנועדו להקל על המועדונים בעקבות הבור הכלכלי שאליו נכנסו. ולאור אובדן הכנסות, אחת מהן, דחיית הבדיקות על מנת לאתר עבירות על חוקי הפייר פליי הפיננסי. כדור הזה נמצא של אצל בוזגלו, מוצא את ברשצקי, לבד, בודד, שער! שער של ברשצקי, 1-0 להפועל תל אביב. שער נהדר של ברשצקי. צהובים בקריית שלום, חדשה מרשיעה. דור מיכה לא בסגל היום, הוא התעורר בבוקר עם כאבים בראש. כדי למנוע על ריחוק חברתי, הוא עדיף לא להיות פה בצדיון, ובגלל זה הוא מחוץ לסגל. לפי דעתי ברור שכן, אין מנוס מזה. הקבוצות חייבות את זה, קודם כל. דבר שני, כל התחושה בלי קהל היא ממש קשה. ומה שיותר חשוב זה העונה הבאה, אז בשביל שיהיה בקהל בעונה הבאה, אם בסרביה התחילו עם מגבלה של עד 1,000 צופים, גם פה אפשר להגביל את זה. אנחנו כאן בבלומפילד, משחק העונה נגמר, ואיתו נגמרה גם העונה של מכבי חיפה, איתי המאמן של הירוקים, מרקו ולבול. מרגו, האם הסיפור גמור? ספורט פאנל, המכללה על מקצועות הספורט, 1599-50-2014, www.sportpanel.co.il.